רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום זכותי הגן על כל ישראל, שביום רביעי בלילה זה ככה ההילולה הגדולה, כל אחד מאיתנו יראה מה אני יכול לקחת מהצדיק הזה. ככה כתוב בחז"ל, שמישהו היה נפטר היו רואים המידות המיוחדות שהיו בו ולוקחים, כל אחד לוקח משהו. מי יכול לקחת מרבי שמעון? אבל תיקח משהו קטן. רבותיי, אני ממליץ לכל אחד בחום ואהבה. בספר דה איפקון מגלותו, אומר הזוהר הקדוש, בספר הזה זוהר. חבר'ה, יש ספר אחד בעולם שאתה קורא אותו ולא מבין? אתה קורא ולא מבין? ואתה כל הזמן רוצה להמשיך לקרוא. אני אתן לכם לקרוא ספר שאתם לא מבינים, כמה זמן אתה מסוגל לקרוא? כך, את שגעתי. קחו זוהר, תקראו, אתם לא מבינים. אני משער שכל אחד פה לא מבין את לשון הזוהר. מי שלומד הרבה גמרא ולשון ארמית, אין לו בעיה, מבין. גם מי שמבין לא מבין, כי הכל שם זה סודות. הוא חושב, רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר ברי עזלו באוחה, הלכו בדרך. על איזה דרך מדובר? מדברים על עולמות עליונים, לא מדברים כלום. שכאלה חושבים, הוא מבין זוהר. לא מבינים זוהר. זוהר לא מבינים. זוהר, גם הסיפורים שיש שם בפנים, זה הכל סודות התורה. רבי שמעון בר יוחאי, יש כאלה חושבים שרבי שמעון בר יוחאי, הוא גילה את הזוהר, הוא גילה את הקבלה. אתה משוגע. רבי עקיבא היה דורש במעשה מרכבה, שהיה רבו של רבי שמעון בר יוחאי. מה, רבי שמעון בר יוחאי גילה לו? משוגעים. מי? כל דור המדבר, הם לא היו מעשה מרכבה וברוחניות, כולם. רבי שמעון בר יוחאי היחידי שיכל בעולם לכתוב את ספר הזוהר בספר, בצורה ציורית וסיפורית, ויחשבו שהם מבינים, והוא יחביא בפנים סודות שאף אחד לא מבין. זה זוהר. יש כאלה חושבים, אני קורא זוהר, מה ראית כתוב בזוהר? כן, ראיתי. הבנת? הבנתי שלא הבנתי. אני מבין זוהר, אני אומר לכם. אני הכי מבין זוהר. כשאני קורא, אני מבין כמה אני לא מבין. לא מבין. מי מבין? אנחנו מבינים משהו? לא מבינים שום דבר. לכן, רבותיי, תדעו, אדם יקבל על עצמו קבלה פשוטה, קטנה, לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, תגרוס כל יום דף זוהר. דף אחד, לא יותר. דף אחד, תראה מה זה עושה לך. זה מצחצח לך את הנשמה. תקרא, בלי להבין. דף. חול שתיים, שתיים.